שלום וברוכים הבאים לפטריוטים. תודה שבאתם. זה לא מובן מאליו בעינינו. אנחנו נהיה איתכם עד השעה 10. אתם יכולים להיות רגועים, לאכול, לשתות, להתרווח, לשבת, להיות בסבבה. אין לכם מה לדאוג, נא לשלוח את הילדים לחדרים עד 9, עד 10. שבוע הבא אנחנו מ-8 עד 9. איזה קטע מדהים. אנחנו נהיה במודיעין מקווים, ראות, יש לנו אולפן מדהים. לא יודע אם סיפרתי לכם את זה, אבל זה לא יהיה כמו האולפן הקטן שלנו פה בעיר הקודש. אבל עדיין זו התוכנית האחרונה שאנחנו משדרים מירושלים. אתה יודע למה אני אהיה אבל בין 8 ל-9 שבוע הבא? תמיד הורס את זה. כי זה אזור זמן אחר במודיעין. יפה, יפה. למרות שהתפרצת לדלת פתוחה. בכל מקרה, רבותיי וגבירותיי הנכבדים, בתוכנית האחרונה שלנו כאן מארץ הקודש בירושלים, עיר ציון ירושלים, אני רוצה להגיד לכם שהגיעו 4 פאנליסטים מדהימים. הראשון שבהם הגיע ממאחז קטן בשומרון, ושמו איתמר פליישמן. מה קורה? ברוך השם. הכל טוב? כן. אתה מתרגש מהמעבר? מתרגש מזה שאתה הפעם האחרונה, כל כך הרבה זיכרונות, כל כך הרבה זיכרונות. ספוג, המבנה ספוג בזיכרונות. כן. בסדר. גבירותיי ורבותיי, היא טבעונית, כיום היא גרה בכפר סבא. קבלו את האישה היפה בפאנל, טל גלבוע! אחלה הקדמה. מה נשמע? יום לא פשוט, אבל נתגבר. מה קרה? הפילו לנו את החוק של רף הנישה מינימלי, סופי, גמור. רף הנישה מינימלי למי? למתעללים בבעלי חיים. ולא רק זה, למה? למה? ככה. כי לא באמת אכפת להם מבעלי חיים. זה כל הזמן ברברת בלי סוף. מה את מדברת? את זה. כן. אבל לא נורא, אל תדאג. אבל תנסו לעשות את זה דרך הקואליציה, הם יסכימו. הם לא יסכימו. למה לא? מה זאת אומרת לא? זה בסופו של דבר מה שיהיה, כבר עכשיו. סילמן, שתגנוב את החוק. יש מישהי אחרת שגונבת את החוק, זה בסדר. מי זאת? כל אלה שחושבים שהם באו בשביל בעלי חיים, רק הם כל כך יהירים, שהם לא מבינים שיש להם עוד כל כך הרבה ללמוד. רגע, זה לא בושה. מה העונש המינימלי? היום אין עונש מינימלי. כלום, לא, מה אתם רציתם? אנחנו רצינו רף ענישה מינימלי. העונש אתה יכול לתת עד 4 שנים. עוד לא החלטתם מה הרף. לא, חצי שנה זה מינימלי. קודם כל שבן אדם יקבל חצי שנה בפועל, הורשעת בהתעללות בבעלי חיים, תשב בכלא. חברים, היום בחוק הישראלי, וגם שופטים פסקו בעניין הזה, כלב או חתול שלך נחשב כמו חפץ, כאילו הגרטל קניין. עזוב את זה, כמו דיברנו, אתה יודע מה קורה ביהודה ושומרון בהתעללות בבעלי חיים, זה מזעזע. אפרופו חפץ, אנחנו גם נדבר בתיק 4000 בבית המשפט היום, אם אתם מבינים למה אני מתכוון. רבותיי, הוא הגיע מהדירה ממול, ברלה קרומבי! מה קורה? מה נשמע? הכל טוב. כן, יופי. הפעם האחרונה באמת שאתה אומר את זה. למה? שהדירה ממול. הדירה ממול. בעזרת השם, שעוד נראה אותך הרבה במודיעין, ברלה, אנחנו אוהבים אותך. תודה. תודה שבאת, אני מקווה שתהנה. והוא גר מעל סופר יהודה, ביהודה מכבי בתל אביב, קבלו אותו, נועם פתחי! מה קורה בסופר יהודה? המחירים זה לא מה שהיה פעם. אני לא יודע מה קורה בסופר יהודה, כי אני כבר יומיים עולה לירושלים, כאילו אני בשיירות. בדרך בורמה אתה עולה? עולה ועולה ועולה, פעמיים ביומיים, גם טל האמת. כל הכבוד לנו. יפה, יישר כוח. רבותיי, אני מאוד מעריך את זה שבאתם, ואם זה בסדר מבחינתכם, ובסדר מבחינתכם, בואו נראה פרסומת אחת ואז נתחיל קדימה. לאורך השיחה מעלה נון שוב ושוב את המצוקה שלה ושל חברותיה ומספרת שהן הרגישו שהמפקדים שלהן משתמשים בהן. היו שמים אותם שם בכוונה, גם באגף של החמאס תעמור אותי בכוונה. הלכתי, אמרתי, תקשיבו, נשמעתי לאגף של החמאס, איזה עשיר אחד על כיסא גלגלים, אמר לה סטור שהיה איתי, למה אתה מביא אותה כל שעה, שתבוא כל רבע שהלכתי ודיווחתי על זה, הכניסו אותי לעבוד שם בכוונה. עכשיו הלכתי למפקד שלי ואמרתי לו, תגיד, כאילו, שהשתמשו באמא שלהם בתור אובייקט מיני, למה אני צריכה כאילו לשרת את האינטרס? למה? למה? למה זה מחבלים? מתנערים מכל דבר, פשוט מתנערים. אני יכולה להגיד לך שבתור בחורה חוויתי שם דברים נפשיים לא קלים, איומים. שהסיר יותר חזק ממני, שמה שהסיר יגיד זה מה שיהיה, שאני לא מרגישה בנוח, שמטרידים אותי, ומה? למה? איך אומרים? טוב שבאתם, חבל שבאתם עכשיו. תראו, סיפור מדהים, פקד כלא גלבוע העיד היום שהיה סרסרות בחיילות סוערות בכלא גלבוע אצל אסירים ביטחוניים לצרכים מיניים. אתם קלטתם את הכותרת? קלטתם את הכותרת? עכשיו, הכותרת היא מדהימה. עכשיו, מה עוד יותר מדהים? שלפני שנתיים
ערוץ 20, הערוץ הזה שאתם מסתכלים בו עכשיו, חשף את הסיפור הזה, הכתב לירן לוי, התותח, שהיה פה בערוץ 20, חשף את הסיפור הזה, והתקשורת, תקשורת השמאל, לא עשתה לזה שום פולו, אתם יודעים למה? כי זה היה בערוץ 20. סרסרו בסוהרות צעירות, אצל מחבלים, אצל אסירים ביטחוניים, זה קורה במדינת ישראל, זה פורסם לפני שנתיים, והתקשורת לא עשתה לזה פולו, רק בגלל שזה פורסם בערוץ 20. טל גלבוע, תתחילי את. קודם כל, אני רוצה להגיד שיש לאנשים האלה בשב"ס מזל שלא הבת שלי הייתה שם בכלא הזה. אוי ואבוי אליי מה היה קורה. זה בחיים לא היה עובר בשתיקה. דבר שני, קראתי בכלל את כל העדות של אותו מפקד כלא גלבוע, אין קשר משפחתי, כן? שהדברים שם מטורפים. סרסור בחיילות, בודקים מנהרות על ידי נקישות בקירות. עם פטיש גומי. פלאפונים לאסירים הביטחונים, שהם יודעים שיש פלאפונים לאסירים הביטחונים. אנחנו, זה לא לאבד משילות, זה פשוט בושה וחרפה מה שהולך במדינה, ובכל זירה וזירה. קודם כל, אני חייב בקטנה לתקן אותך, היה פולו-אפ קטן, מינורי, בכל מיני ערוצים, אבל זה באמת היה בדיחה, לעומת החטיפה הגדולה. סליחה, מתקן, כמעט לא היה פולו. סליחה, אני ראיתי תגובות ללירן שכתבו לו, אם אתה היית מפרסם את זה לא בערוץ של ביבי, אז אנחנו היינו. לא, לגמרי, לגמרי, האווירה נכונה. אני רק רוצה להגיד שני דברים. קודם כל, מה שמדהים בדבר הזה, זה שאם מחבלים מסוגלים לבקש נערות יהודיות שיסתובבו ויספקו את צרכיהם המיניים, תתארו לכם איזה חגיגה של תנאים והטבות יש בכלא הזה, ואנחנו מתריעים על זה, וגם הערוץ הזה, וגם אנחנו מדברים על איזה פשוט שכונה. האנשים האלה רוצחים יהודים, רוצחים אמהות וילדים, ובסוף מגיעים לבית מלון. זה לא בית מלון, זה כל מה שתבקש תקבל, כולל בנות שיכנסו איתך לתא ותטריד אותם מינית. ואחרי זה דובר, אני זוכר את התגובה של דובר השב"ס, שפשוט אמר, אם זה נכון, כל דבר, אם זה נכון, אנחנו נבדוק. אתה לא יודע שזה נכון, יש מספר נערות, יש עדויות, אם זה נכון. בוא אני אגיד לך, פתחי, זה מדיניות שמגיעה מלמעלה, ולצערנו הרב, זה היה גם כן בזמן שלטון הימין, 12 שנים, זה מדיניות שמגיעה מלמעלה למערכות המשפטיות, ולחייל הפשוט למטה, לשוטר שנמצא למטה. המערכות המשפטיות זה לא מגיע מהשלטון של הימין. בסדר. המערכות המשפטיות זה סרט שלהם, חיים בסרט שלהם. נכון, אבל זה גם המערכת הביטחונית, אוקיי? וזה גם המערכות שאמורות לטפל בדברים האלה. זה מדיניות שקט בכל מחיר. זה בדיוק כמו שביהודה ושומרון, לא משנה מה יעשה ערבי, לא הלכו לעשות תגובה מולו. עכשיו, נרצח יהודי לפני שבוע, לא הלכו לעשות מבצע איסוף נשק, לא הלכו לעשות מעצרים, כדי לשמור על השקט. שקט בכל מחיר, וגם פה, מדיניות השקט, כל הזמן השקט התעשייתי הזה, שאין לנו שקט בבתי הכלא, ניתן להם הכל. אנחנו מתפלים על זה שנותנים להם להטריד בנות, נותנים להם לרצוח כדי שיהיה שקט. לא, תראה, דבר ראשון צריך להגיד שהיום, הערב, ההנהלה של השב"ס הוציאה הודעה חריגה מאוד מאוד מאוד, שבו הם נכנסו בקצין הזה. והם האשימו אותו שהוא מנסה לקחת טרמפ על נפגעות עבירה. זאת אומרת, הם מודים שהייתה עבירה, גם מוחמד דטל הזה שטריד אותם, הוגש נגדו כתב אישום על הטרדה מינית. הסיפור הכי מטורף פה בעיניי, שאף אחד לא נענש. אף אחד לא נענש על זה ששתי חיילות חובה יהודיות סורסרו על ידי מחבלים בכלא הישראלי. אף אחד לא נענש. אין שום ועדת חקירה. את אף אחד זה לא מעניין. זה דבר שהוא, אני אפילו לא יודע אם לקרוא לזה דיסטופיה. זה דבר שהוא לא יכול להיות שהוא קורה פה. הם סורסרו על ידי המפקדים שלהם. סורסרו, חיילות מחובה, כאילו, מה, אתה יודע מה? עד היום סבבה, החמנתם את זה וזה. מה מחר בבוקר? מה קורה מחר בבוקר עם האנשים שסרסרו בילדות שלנו למחבלים? זה מילים שאני לא מאמין שאני מוציא מהפה, באמת. אוקיי, תודה. בואו נתקדם, בבקשה. מיציץ, מיציץ, בבקשה. מיציץ. אוי, אביעד גליקמן שלנו, בום. היועמ"ש קובע, הלוואה שנתניהו קיבל מספנסר פטריץ' מהווה טובת הנאה. נתניהו יצטרך להחזיר בתוך 3 שנים את סכום ההלוואה בסך 2 מיליון. תגידו, מה הם רוצים? מה, בחיית? עכשיו אני מקריא לכם, אייטם של עמית סגל לפני שנתיים, מספטמבר 19, כן? הכותרת, מבקר המדינה קבע, ראש הממשלה יוכל לקבל הלוואה מאיש העסקים ספנסר פטריץ'. נתתם לו אישור. יא רבי,
נתתם לו אישור לקבל את ההלוואה, עכשיו אתם אומרים לו להחזיר 2 מיליון שקלים. לא, היועמ"ש. זה בן דוד שלו, שנייה, אני לא מבין, מבן דוד אני לא יכול לקבל כסף? אני רוצה שבן דוד, אני, יש לי בן דוד שהוא ראש ממשלה, שהוא חבר כנסת, אני רוצה לתת לו, אני מיליארדר, רוצה לתת לו 3 מיליון. אסור, לא מבין את העניין הזה. לא, אסור, אבל א', זה לא מבקר המדינה, גם מנדלבליט אישר את זה. אחרי זה הוא טען שיש לו מידע חדש. אממה, המידע לא היה חדש. המידע היה לפניו גם כשהוא אישר את זה. כי מה שקורה כאן, גם במשפט שנדבר עליו אחר כך, וגם עם מנדלבליט, אין איזה קשר למשפט. זה לא שום דבר שהוא קשור למשפט. דבר גם עכשיו על המשפט. זה ערבוב גם על המשפט. עכשיו זה לא משפט, יש פה משפט ראווה, וכשאתה עושה משפט ראווה, אתה צריך שיהיה מסביב הפירוטכניקה וזיקוקים, ולהראות שהוא אשם. אני רק נקוד, ואת כל זה אמר, אני אגיד לך מה הכי מציק לי, כן? למה מנדלבליט לא יצא לתת תשובות? מתי פעם אחרונה האיש הזה עמד מול מצלמות, כמו שעושים בדמוקרטיה, וענה תשובות לכתבים על כל השאלות שיש לנו? מתי זה קרה? זה קרה פעם אחת, כשהוא תיאם את הרעיון המאפן הזה עם דן הווייט ורץ אליה. הוא פגש. כאילו זה אפילו כבר לא להשתין עלינו בקשת. אני לא רוצה להגיד מה הוא עושה מהמקפצה עלינו, אבל זה בדיוק מה שהוא עושה. זה. והתקשורת מתעסקת בכל פרט. ניר חפץ מספר, הוא זוכר, הוא נזכר, כן? איך הוא סגר את הדלת כשנתניהו אמר ערבים נוערים? ראית את הכותרת הזאת היום בוויינט? אתה מבין, הם מתעסקים בכל בדל רכילותי. לא, אין לזה שום משמעות. שאין לך שום משמעות, כן? אין לזה משמעות, גם לא הייתה בקשה לוואלה להעלות את האייטם הזה. לא, שום דבר, והם גם לא העלו אותה בסוף, הרי שום... אין לזה קשר, אבל הם משדרים היום בערוצים. יותר מזה. והוא עלה, והוא סיפר, ניר חפץ, איך הוא אמר, 3 פעמים הוא הקליט. 3 פעמים, הערבים נוערים. ואיך הוא עמד מאחורי המפה. תגידו לי, מה זה קשור לתיק? מה זה קשור לתיק? תמשיך. ואני אגיד לך משהו. הם מנסים כל הזמן להשחיר את נתניהו, והם חושבים שהם הצליחו בציבור, שמי שנשאר אותו זה רק כל מיני בבונים, מנתיבות ומסדרות. עכשיו אני אגיד לך משהו. אני מאוד מחובר, למשל, לקבוצות של ציונות דתית שהתפקדו לליכוד, הגרעינים התורניים, ויש קבוצות מאוד גדולות, פורום ציון וירושלים, כאילו האינטליגנטים, הדתיים-לאומיים. מה אתה חושב שהם אומרים? הם אומרים שנתניהו יישאר, ולא ניר ברקת, ולא אף אחד אחר, ואנחנו נהיה איתו גם כן באופוזיציה, ונסתכל עוד איתו, כי יש פה משפט ראווה, זה לא עובד להם. חבר'ה, מאוד מאוד פשוט, שליטה בסדר היום, העדויות, חיכינו חודשים לניר חפץ, אמרו לנו, זה הגיים צ'יינג'ר, הוא יביא... עכשיו מחכים לפילבר. רגע, הוא יביא את ההקלטות, הוא הקליט, זה, כל התמלולים והסמלולים, ובסוף אין שם שום דבר בדל ראייה אמיתית, אין שום דבר... להפך, הוא אומר נתניהו, לא דיבר איתי על שום עניין של רגולציה, לא לפילבר ולא לאלוביץ'. נכון, אני כבר לא מדבר על כתבי המשפט, איך מסקרים את זה, ואז באים למנדלבליט. אומרים, תקשיב, סדר היום נלקח בידי גם אזרחים וגם ברשתות שאומרים אין פה כלום, צריך להחזיר לסדר היום את נתניהו הרע, צריך לפגוע בו איך שהוא תביא לנו כותרת, והנה במקרה הכותרת, נתניהו צריך עכשיו להחזיר את הכסף, ומה יוצא מזה כאילו לאזרח, לא אלה שבפטריוטים שמתעסקים בזה כל היום וברשתות, מה האזרח רואה? הוא קיבל מיליונים, זה כנראה גם שוחד, עוד דבר שהוא מעורב בו, כסף שנכנס, כסף שיוצא, זהו, בשביל השטחים זה מספיק. טוב, שלא דיברו על הצמיד. מה עם השרשרת? מה שהכי מטורף בכל הסיפור הזה, זה שכל פעם שאנחנו רואים את הידיעות האלה, תמיד אנחנו מגלים שלפני זה נתניהו ייוועץ עם עורכי דין, ונתנו לזה אישורים, היועמ"ש, עורך דין, לא משנה מי. תמיד יש לזה אישור, ואחר כך פתאום, לא, זה לא סבבה. ויש איזה משפט שאומר שזה שאתה פרנואיד, זה לא אומר שלא רודפים אחריך. וואלה, אני אומרת לכם, עבדתי שנה לידו. אתם לא מבינים איזה משנה זהירות. למה? בגלל הדברים האלה. מכל דבר עשו לנו סרטים מטורפים. תעזבו את הבן אדם. חבל. אוקיי, כותרת של עיתון משפחה. דרי אומר, משפט ולא קלון, הוא לא מוכן ללכת. הם אומרים, מה שקרה זה כבר 6 שנים, התחיל בכל תרועה רמה, עכשיו לפני איזה כמה חודשים, מנדלבליט אמר שהוא בכלל חושב לסגור את התיק הזה, עכשיו הם אומרים, לא, נסגור את התיק, אבל ניתן לך קלון בהסדר טיעון. ודרי אומר להם, רבותיי, אני לא מוכן. אני, אתם רוצים, בואו נלך למשפט. בואו נתניהו, הוא אומר. בואו נלך למשפט. אני לא מוכן שיהיה פה קלון. והיה מעניין, גיא פלג אמר בחדשות 12 בזמנו שהמשמעות של קלון זה שדרי עוזב את החיים הפוליטיים ומתפרק הבלוג של ביבי. כן. הבנתם. מה אתה אומר, ברלה? קודם כל, הדבר פה הוא פשוט. אומרים לו בדיוק מה שאתה אמרת. הרי מה זה קלון? זה להגיד לו, בוא, תלך הביתה. אוקיי? עכשיו, אין דבר יותר מגוחך מלהגיד לבן אדם, לא תעמוד למשפט על משהו ש6 שנים סוחבים אותך כשאתה מחכה לעמוד למשפט, ואז אומרים לך, אל תעמוד למשפט, רק תצא מהחיים הפוליטיים, אוקיי? זה לא מהמקפצה, כמו שאתה אמרת מקודם, איתמר, בכל מיני ביטויים.
זה... זה בתוך הבריכה. לא, כן, כן. לא, זה אפילו לפחות תעשו את זה קצת בקלאסה. אני רוצה לומר משהו. אני לפני 3.5 שנים... אתם רוצים להתחרות איזה ביטוי יותר חמור אומרים פה כאילו? לא הבנתי. לא, אני אומר... אוקיי, עושה גדולים. לא, סליחה. פתאום קלטתי שבתוך הבריכה זה פחות גרוע. לא, איך אני שמח, אף אחד לא הבנתי למה שבאמת... זהו, אני הבנתי, אני הבנתי. אני הייתי דואג אם לא היית מבין. סליחה, תמשיכי בבקשה. אני רוצה לומר שאריה דרעי ובנימין נתניהו נלחמים את המלחמות של כולנו. אני לפני 3.5 שנים, 3.5 שנים נכנסתי לרפת, אוקיי? כשבאתי לצאת, ללטף הגלים, זו עבירה ענקית, כשבאתי לצאת מהרפת, כל הקיבוצניקים סגרו אותנו בתוך הקיבוץ, צעקו לי, את תשבי עם נתניהו בכלא. 3.5 שנים אני מנסה לדעת מה קורה עם התיק שלי. עכשיו, אני מדברת איתכם אחרי שחתמתי לפני 4 שנים על מה שנקרא הסדר מותנה, ולא רציתי לחתום. ואז באו אליי ואמרו לי, אם את לא תחתמי, על שהשופטת שלנו הייתה סנגורית של משהו מטורף ולא פסלו אותה. למה זה חמור? כי אתם לא מבינים מה עושים לאזרח. אני עם 7 עורכי דין פרו בונו נשברתי. וביום שבאו ואמרו לי, תחתמי על הסדר מותנה, אמרתי, תנו לי לחשוב על זה. ואז הודיעו לי, אנחנו הולכים להגיש נגדך עוד 2 כתבי אישום, אנחנו מוכנים להכניס אותו להסדר המותנה. וזה אותו דבר כמו דרי, רק לדרי זה בגדול, בקלון, ורק שנייה, ואני רוצה להגיד לכם, האזרח הקטן משלם בגדול. 99% הרשעות בבית המשפט. אני רוצה להגיד רגע, שוב העניין הזה של אם לפוליטיקאים עושים, אז תנחשו מה עושים לעזרה, זה טיעון נכון, אני רק רוצה להגיד, דווקא נשים תמיד את הזרקור, גם אתמול אמרתי את זה, על הפוליטיקאים. צריך להבין, חקירה כזאת נגד אריה דרעי, 6 שנים, זה אומר שמישהו לא מחזיק אותו בגרון, מחכה לעיתוי הנכון של מתי הוא יוכל לשלוף את הדבר הזה. לא יכול להיות, זה לא, מה זה, זה גם... אריה דרעי, נועם, אריה דרעי זה בן אדם שכבר פעם אחת הוריד את הראש מול הגיליוטינה של מערכת המשפטית והתקשורת, והפעם, בתחושה שלי, אומר, לא עוד, אני לא יוריד עוד פעם אחת את הראש מול הגיליוטינה, אני אאבק. אני רק אומר, אתה יודע, מישהו צריך לעשות סדר בדבר הזה, אתה לא יכול באמת 6 שנים, זה לא חקירה מסובכת, זה לא חוצי יבשות ולשלוח חוקרים לכל העולם במקרה של נתניהו. אז זה רק אומר ש... מחכים לעיתוי הנכון של מתי אנחנו נוכל לאיים עליך. לא, לא מתאים להם רק נתניהו, גם דרעי, כולם. אוקיי, תודה. החל משעות הבוקר פעלו כ-1,200 שוטרים בליווי מסוק וכלים משטרתיים כבדים במיוחד במטרה לנקות ולמפות את הפזורה הבדואית בנגב מהנשק הבלתי חוקי שמסתובב שם. בסופו של דבר אותם שוטרים עצרו כ-41 חשודים בלבד, 2 רובים נתפסו ועוד 20 קילוגרם של סמים מסוג קנאביס, עוד מספר רכבים שנעצרו והורדו מהכביש. אבל בסופו של דבר אפשר לומר שהמבצע הזה לא נחל הצלחה גדולה, 1,200 שוטרים שמביאים שלל כזה מינורי, זה לא מה שציפו לו במשטרת ישראל. טוב, אין שאלה, שני כלי נשק עם 1,200 שוטרים, זה לא פשוט העסק. העסק הוא לא פשוט, הם יודעים להסליק את הדברים, בואו זה גששים בדואים, כן? הם יודעים איך להסליק את הדברים. זה רופא לכל 600 שוטר. כן, אבל... אי אפשר להגיד שלא מנסים, לפחות עושים, צריך להיכנס ולעשות פשיטות ולחפש ולהפוך ואין מה לעשות, לא? מישהו... מה זאת אומרת, אחי? אתה חושב שאם הם היו מתעסקים עם זה באמת באומץ, זה לא היה קורה? הם מפחדים להיכנס. זה עוד פעם, מדיניות השקט, הם נכנסים כזה בעדינות. עכשיו, התפיסה שלהם עדיין זה שהפשיעה הזאת זה על רקע מצב סוציו-אקונומי. אתה יודע, מישהו כתב משהו ממש פשוט, הרי הם כל הזמן מדברים על זה שזה בגלל המצב הסוציו-אקונומי של הערבים. בחרדים יש מצב סוציו-אקונומי, הם עניים לא פחות מהבדואים. אגב, בנט צייץ היום עם אלפי שוטרים, תקרא, שפטי, תקרא. תעדוף ברור בתוכנית סדורה. הממשלה הזו פועלת ללא הפסקה כדי להחזיר את הביטחון לתושבי הדרום, שסובלים משנים ארוכות של הזנחה. ברכות למשטרה על עוד מבצע נרחב ונועז לתפיסה ש... עזוב, זה מתנהל בפחדנות. זה מתנהל בפחדנות. למה אתה אומר בפחדנות? כי אין שינוי של הפרדיגמה. כל עוד הם יחשבו שזה בגלל המצב הסוציו-אקונומי הנמוך, אז הם ימשיכו להתייחס לזה ככה. לא, יש שם כנופיות שצריך לטפל בהם אחרת לגמרי. שבק, להכניס שם כוחות, להיכנס לתוך המקומות, צווי חיפוש, בצורה הכי נחרצת. בלי פחד. איתמר. שמה, אלף, אני לא מבין איך אתם לא צוחקים עם כל הסיפור הזה. המשטרה ארגנה פה הפקה. זה לא מבצע למציאה של כלי נשק, ואם זה מבצע למציאה של כלי נשק, אל תעשו מבצעים למציאת כלי נשק. הם ארגנו הפקה, הביאו מסוק, הביאו רכבים, 1,200 שוטרים. זה יותר גדול מגדוד חיר צהלי, זה לא שהם מצאו שני
אתם באמת תמשיכו להתווכח איתי שלא מכניסים לנו אסיד למים? רגע. בהצלחה לשרן השכל עם הלגליזציה. זו הסיבה שלא תהיה לגליזציה. אני צוחק עם פלשמן, אבל מה שעצוב זה שבשומר החומות הבא, אנחנו לא נמצא את השניים וחצי שוטרים האלה שיוקפזו... אנחנו נמצא איפה כלי הנשק. לא, אני אומר לך, עזוב כלי נשק. ראינו לינצ'ים, ראינו שריפות של... ראינו ציבור טרוריסטי משתלט על הרחובות, לא דרמלה. אתה תראה שיהיו חסרים שוטרים. מאיפה יש למשטרה 1,200 שוטרים למבצע כזה? אתה יכול להסביר לי מאיפה הקריצו 1,200? הביאו, אני לא יודע, עשו מבצע. אגב, תראו על מי עומר בר-לב, השר לביטחון פנים, תראו על מי הוא גיבור. כן, היום הוא צייץ, היה תג מחיר, שרפו רכב. איפה הרכב הזה נשרף? לא יודע, באיזה כפר ערבי. יותר מדי שנים נתנו למטורפים. לא, קודם כל אני אגיד שזה באמת חבורה של מטורפים, כן? כאילו, הם פסיכים ש... נו באמת, נו מי, מי שרף? למה? אתה יודע כמה שרפות היה בחמולות בדומה? לא קשור. טוב, אוקיי, לא יודע מי עשה. תראו לי את זה עוד פעם בבקשה. בואו, בואו. יותר מדי שנים נתנו למטורפים, תקשיבו מה השר לביטחון פנים מצייץ. יותר מדי שנים נתנו למטורפים האלה להשתולל בעין מפריע, במשמרת שלנו זה ייפסק, נגיע אליהם אחד-אחד. ואם יעזו להתקרב לשוטר או שוטרת, יהיה להם עסק עם כל משטרת ישראל והמשרד לביטחון הפנים. לא, לא, זה נשמע מאוד זה, יבוא עם מסוקים וכל מיני דברים. 1,200 שוטרים יבוא. אני אומר לך, א', יש 82 שוטרים במחוז שי, שזה כל העבודה שלהם דרך אגב. לתפוס את האנשים האלה וזה לא עליך. היה שישה מקרים. שאנחנו לא יודעים מי זה. כי מה שעומר בר-לב מנסה לעשות כאן, הוא מנסה לייצר כאילו יש איזו קבוצה, איזה תת טרור כזה בשטחים, שהוא מסתובב ופוגע בערבים ועושה כל מיני דברים. זה כמובן פעולה פסולה, וצריך לתפוס ולהעמיד לדין את מי שעשה את זה. אבל בסוף, באמת, אני הייתי מתבייש, אני אגיד לך למה, כי זה חבורה של ילדים מנוזלים, שמתקלחים אחת לשלושה שבועות. אבל למה החלטת שזה הם עשו? אתה יודע שבטוח להגיד ועוד עשו את זה? אם כתוב דש מהאוביה, סימן מטרים. ראינו מספיק כאלה. לא, לא, עזוב, בוא. צריך להגיד את האמת. לא, לא, מה, מי כתב דש מהאוביה? מוחמד כתב דש מהאוביה. אני מסרב. ומה שקרה כזה? די, תעשה לי טובה. אף אחד לא ראה מה היה בדיוק. בסדר, נו, עזוב. בוא. כן, למה אני אומר לך את זה? בגלל שאני הייתי מתבייש. זה כישלון קולוסלי. זה הבעיה שלך להגיע לאיש שעשה את הדבר הזה? באמת. הוא לא בר-לב, הוא ערל-לב. מהסיבה הפשוטה, קודם כל ברור שזה פסול, לא מתנהל, לא מתנהלים ככה, זה פשוט טמטום. אבל יש לומר שלפני שבועיים, השר בר-לב צייץ את זה שאהוביה הסנדק ניסה לחמוק, והשוטרים עשו את עבודתם, ואין צורך לפתוח בחקירה. נהרג פה ילד בן 16 ממרדף משטרתי. מה זה לא לפתוח בחקירה? לפני, אני חושבת, 20 שנה, ברעננה, אני מרעננה, לא יודעת אם אתם יודעים, מרעננה. לפני 20 שנה נהרג ילד. אדם רדף אחרי, ברח ממשטרה, שעשתה אחריו מרדף, והוא דרס בחור על קטנוע, ילד בן 16. מאז יצאה הוראה להיזהר עם המרדפים, לא בתוך ערים. אז סבבה, הם יכולים להגיד שזה לא בתוך עיר, אבל אי אפשר לדבר ככה, והיה לנו מיני ויכוח על המחאות של האהוביה והסגרים בכבישים. מת פה ילד. ושוב אני אומרת, רק בגלל הפאות הגדולות והכיפה, ככה מתנהגים. זה העניין, אני חושב שבחיים, עומר בר-לב, ודומיו בשמאל שהיו מקבלים תפקידי שרים, כן, שר לביטחון פנים, תפקיד ממלכתי מאוד, לא היום דבר ככה, לא לערבים, לא בלוד. בחיים הוא לא דיבר ככה על ערבים. שרפו עשרות רכבים בלוד בשומרי החומות, עשרות רכבים. לא, הוא לא היה שר לביטחון פנים. בסדר, הוא הגיע לשם, אבל יכול לצייץ גם אז. פתאום רמבו הגיע לזה עם הטקסטים של הוליווד, אתה יודע, פשוט פתטית, ואגב, אתה יודע, זה פשוט בן אדם ששונא את העם שלו, ולא מסתכל כבר ברגישות על הנושא. הזה. אבל בחיים הוא לא היה כותב את זה, לא רק על ציבור הערבים, גם על ציבור האתיופים, ציבורים אחרים, בחיים הוא לא היה מתקרב לטרמינולוגיה. שכולנו מאמצים עכשיו את הקביעה שלו שבטוח זה נערי גבעות. עכשיו אם עשו את זה, ינון, די, מי כתב דש מהאהוביה? למה? אתה ראית מה קרה בדומה? די, אני ראיתי את הדש מהאהוביה הזה. ואני אומר לך שלא בטוח. מה קרה בדומה? הרי הם שורפים אחד בשני. מה שקרה בדומה זה שהקביעה של כולנו זה שמי ששרף שם את התינוקת זה נערי גבעות, ואחרי זה שרפו שם חמולות אחד לשני יותר מזה. אתה מכחיש את המציאות של הדבר הזה? שמה? שאם עשו את זה זה נורא, אבל מה הקשר? קבוצה
פצפונת. לא מתווכח איתך. פצפונת של אנשים אלימים שצריך לעצור אותם. אני התווכחת איתך על זה? ברור שצריך לעצור אותם, ברור שאני מגנה את זה. אבל למה כולנו מאמצים מיד את הקביעה? שבטוח זה נערי גבר. די, תקשיב, גם כשזורקים אבנים על יהודים בכבישים בנגב או בגליל, אני לא מתחיל להגיד מי זרק, זה יהודי או ערבי. אתה עושה להם נזק. אתה יודע, כאילו, בוא. לפני שבוע כבר נתן פסק דין חלוט בנושא של צריך לעשות ועדת חקירה, והשבוע הוא מחליט שבטוח זה נערי גבעות. בראה לי, אתה עושה להם נזק. טוב, רבותיי, תודה על הדיון הער, זה מאוד מאוד מעניין, אבל יש לנו עוד כמה דברים אחרי הפרסומות, תודה. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. אגב, אמרו לי שבמבצע הזה שדיברנו עליו של המשטרה, אז בתל שבע השאירו שם השוטרים איזה ניידת. כשהם חזרו, כל הניידת הייתה מרוססת בשם אבו איסה או משהו כזה, שזה משפחת פשע שם. כן? אז עומר... מה עם ציוס של עומר בר-לב על זה? זהו, עומר בר-לב... אשכרה. טוב, בואו נתקדם בבקשה. הנשיא הרצוג הסתבך עם השמאל הקיצוני, נר ראשון של חנוכה במערת המכפלה יודלק במעמד נשיא המדינה יצחק הרצוג. במרץ זעמו, ההתנחלות בחברון היא המקוממת ביותר. תכף אני אקרא לכם ציוץ של מוסי רז, תראו כמה זה מקומם. אני רוצה להגיד משהו. בבקשה, בר פתחי. אתמול אחרי הפטריוטים נפגשתי עם ידידה, נסענו לכותל, נכנסנו למנהרות הכותל, הגענו כמעט עד קודש הקודשים. תיאמתם מראש? מה? אתה ביקור או שאפשר להיכנס חופשי? לא, כאילו אסור, אבל נכנסנו, לא נרחיב, לא נותנים להיכנס חופשי, רק עד עזרת נשים, אבל נכנסנו. אתה יודע, להסתובב שם, אתה יודע, בתוך מנהרות הכותל, לראות את האבנים מדברות אליך, כל ההיסטוריה. מדהים, מדהים. אני אומר, השמאל הקיצוני ומי שרודף אפילו הדלקת נר של נשיא מדינת ישראל בחברון, אם היו רק מתחברים טיפה, אתה יודע, אני חילוני, גמור, תל אביבי, אתה יודע, מעל סופר יהודה. מעל סופר יהודה. אבל אני אומר, אתה יודע, קצת חיבור, קצת להתקרב, קצת... חברון... אם היו מכירים את הסיפורים, את מי שקבור שם, את... איפה הלב היהודי שלכם? איפה הלב היהודי שלכם? מוסי רז מצייץ. תראו לנו את מוסי רז. נשיא צריך להיות דמות מאחדת. השליטה בחברון בכלל ובשטחים הכבושים בפרט, אגב, מוסי, זה צריך להיות הפוך, זה בחברון בפרט ובשטחים הכבושים בכלל, שנויה במחלוקת פוליטית חריפה ביותר. מבין כל ההתנחלויות, ההתנחלות בחברון סביב מערת המכפלה היא המקוממת ביותר. עצוב שנשיא המדינה מעמיד אותה על ראש שמחתו. אלוקים! מה יותר זה שלנו? חברון, זה חברון! זה חברון, כאילו. מה, כאילו, תכף מה תגיד? התורה שלנו שנויה במחלוקת, אסור לנשק את הספר תורה? לא באמת, מה הטרללת הזאת לכם? בואי אני אגיד לך משהו, זה פני השמאל הישראלי מרבין, שהיה שמאל ציוני, לשמאל פרוגרסיבי מטורלל. הרי כל מי שנוסע לקבר רחל, פה בסוף ירושלים, מכיר את הדרך לקבר רחל שהיא בתוך חומות עד לבית לחם, עד לקבר רחל. מי עשה את החומות האלה לתוך בית לחם כדי לשמור על קבר רחל? רבין בהסכם אוסלו, שפגש את הרב מנחם פרוש וחנן פורט, והבטיח להם, אני לא אגע בקבר רחל. היום השמאל לא יודע לשמור על מערת המכפלה, על קברי האבות. וואלה, זה הדבר הכי מתייבן שקרה בישראל או במדינה ריבונית יהודית מאז מתתיהו ויהודה המכבי. אין בכלל ספק. נר חנוכה במערת המכפלה, ובא יהודי ואומר שזה הדבר הכי מקומם שאפשר לעלות על הדעת. כן, מה אתה עושה פה? איפה המצפן? מה קרה כאילו? מתי מחזירים את השבע מדרגות? זה בכלל לא רצו בוויכוח כאילו. זה באמת, יהודים כל השנים התפללו שם, גרו יהודים בחברון, אבל נגיד אתה רוצה לפנות את הכל. גם להדליק נר, מפריע לך שיהודים מדליק נר במערת המכפלה, אתה צריך לעשות חשבון נפש עמוק. איתמר, יהודים לא התפללו שם כל השנים, כי היה את השבע מדרגות, המדרגה השביעית, והם רוצים להחזיר את המדרגה השביעית. זה לא העניין, ברלי, אנחנו החילונים, נגיד לך, זה לא העניין. זה כאילו, מה החיבור, באמת אני אומר, אני חילון, מה החיבור שלך לארץ הזאת? מה מרגש אותך? ועוד לפני שדיברנו על האסון הנורא שקרה לנו שם ב-29, כן? עוד בלי להזכיר את הדבר הזה על הרצח הנורא, על מה שעשו שם על היהודים, התיאורים המזוויעים. את רוצה להגיד גם משהו? היום הייתי ברחוב, יצא השכן שלי, מדבר בכלל על כל המצב, אמרנו בשורה התחתונה, מה הביא את כולנו לפה, מה מאחד אותנו, מה הדבר המרכזי, היהדות, למה כל הזמן להתנגד? ומילה לנשיא הרצוג, כל הכבוד לו. נכון, יישר כוח, בואו נתקדם. אחרי שממשלת בלגיה החליטה לבדוק סחורות שמגיעות מישראל כדי לסמן מוצרים מיהודה ושומרון בדרך לחרם על המוצרים הללו, ישראל מגנה את ההחלטה הזו. סגן שר החוץ עידן רול, שכבר המריא לביקור מדיני בבלגיה, ביטל בגלל ההחלטה הזו את הפגישות
שתוכננו לו שם עם חברים בפרלמנט הבלגי. הוא אומר, ההחלטה הזו לא תורמת לעציבות במזרח התיכון, אלא עושה ההפך. טוב, עידן רול ביטל, אל תצחק, למה אתם צוחקים? למה אתם צוחקים? אני מפרגן לעידן רול, אני חושב שזו החלטה נכונה, לנסוע לבלגיה ולשמוע זה ולהגיד, אני מבטל את זה, לא צפוי, נכון. אפשר גם לפרגן למהלך שבאמת אומר, אני לא אהיה חלק מהדבר הזה, וזאת המחאה שלי. באמת אני לא מבין איפה הצחוק הגדול, אני יודע שאין לו שום קשר להתנחלויות, הכל בסדר, הכל סבבה. ההחלטה בסוף היא לא נכונה. אל תגיבי. זה רוע מצחיק. כל הסיפור הזה של שר החוץ וסגן שר החוץ, עם הידע הגדול שלהם במדיניות החוץ, תשארו בארץ, תעשו לנו טובה. אל תעשו נזקים. וכמו שאבו נזק, יאיר לפיד הוא אבו נזק חד משמעית, אנחנו רואים פולין וזה, וואלה, בן אדם לא מבין דבר. אבל בחיית, אם אתם כבר כל הזמן יוצאים, גם יאיר לפיד וגם עידן רול, אני שוב אבקש, תכתבו לנו ביקורות, מלונות, מסעדות, לפחות שיצא משהו טוב מהדבר הזה. וואלה, אני חושב שיחסי החוץ של מדינת ישראל, אני מקווה שיחסי החוץ של מדינת ישראל לא נזוקו מביטול הפגישות החשובות האלה. לא, הוא צייץ שזה פוגע באיזון במזרח התיכון. עכשיו, כל מי שמכיר את הסיפור של מה שנקרא מוצרים ההתנחלויות, הרי מין מפעלים בברקן, באורנית, בכל המקומות שם ביהודה ושומרון, אגב, גם בגוש הציון. לך לרמי לוי, גוש הציון, צומת הגוש. מי עובד שם? אלפי פועלים פלסטינים. זה אין צביעות יותר גדולה של השמאל, לפגוע במוצרים שמייצרים אותם בהתנחלויות, שזה נותן פרנסה לעשרות, לפחות אלפי פועלים פלסטינים. אגב, אפרופו, סגן שר החוץ ושר החוץ, תראו ציוץ היום של לפיד, קטע שתפס את עינינו. אני מודה לממשלת אוסטרליה, ההחלטה הקובעת כי חיזבאללה על כל זרועותיו הינו ארגון טרור. אוסטרליה היא ידידה קרובה של ישראל גם במאבק בטרור העולמי. משרד החוץ מוביל בשת"פ צמוד עם קהילות ביטחון הישראלית קמפיין בינלאומי להכרזה על חיזבאללה. בציוץ המשך הוא אומר, בשנתיים האחרונות, יש לנו את זה, בשנתיים האחרונות 17 מדינות הכריזו על חיזבאללה כארגון טרור, וזה זה. הלו, אתה לא אמרת שקיבלת הרס ויהיה חורבות במשרד? איך פתאום בשנתיים האחרונות היו פה מהלכים? אני לא מבין מה קרה פה. פה זה כבר סיפור אחר, שאתה מדבר על ביטחון ועל תמיכה בחיזבאללה. הרי בשנייה אחת יאיר לפיד יחבק את כל הרשימה המשותפת ורע"מ ביחד. שם יש תומכי חיזבאללה מובהקים, והוא בצביעות הכי גדולה יחבק אותם, יגנה בציוץ את, או יפרגן, לא משנה, למדינה שמוציאה את חיזבאללה מחוץ לחוק. אבל אתה ראשון צריך לרקוד עם תומכים חיזבאללה בתוך מדינת ישראל. אוקיי, טוב, בוא נראה מי צייץ, בבקשה. מי צייץ? צייץ הלל ביטון רוזן לרבשץ של היישוב ענתות. הוא הוקפץ, למד, סליחה, רבשץ היישוב ענתות, הוקפץ לגדר היישוב אתמול בבוקר. טוב, זה ציוץ ישן, אבל בכל זאת אנחנו מקריאים אותו. לאחר שהיה, שזיהה הבדואים מנסים לחבל בגדר, משלא נענו לקריאותיו לחדול, ביצע ירי באוויר, הבדואים התלוננו במשטרה, שעצרה את הרבשץ, החרימה את נשקו האישי והצבאי, עצרה אותו ושחררה לאחר שעות במעצר בית, בו הוא שוהה כעת. המשטרה, האירוע בחקירה. זה ציוץ משבת, האירוע קרה ביום שישי. אנחנו היום ביום רביעי. הרבשץ הזה, תקשיבו טוב, זה רבשץ בענתות, יישוב בספר המדבר, כן, מצפון, צפון מזרח לירושלים, מעל מדבר יהודה. הוא ירה אחרי שהבדואים באו והתעסקו שם עם הגדר, ירה כדור אחד באוויר, המשטרה הגיעה, החרימה לו את הנשק, עצרה אותו, היא העבירה אותו למעצר בית, מאז הוא יצא מבית, הוא בבית עכשיו, לא החזירו לו עדיין את הנשק, הוא מושא מהתפקיד שלו כרבשץ, רכז ביטחון צבאי שוטף של היישוב, על זה שהוא ירה יריה באוויר שהתקרבו לגדר. תגידו לי, אנחנו השתגענו במדינה הזאת? זה פשוט, אני לא מבין מה קורה פה. לא, אתה דיברת יותר מדי, מישהו אחר. אני אגיד לך רק דבר פשוט. לא, בלי לקחת לפתחי את זכות הדיבור. מי שמחובר קצת לקבוצות של מה שקורה ביהודה ושומרון, למשל הצלה ללא גבולות, שמוצאים כל ערב, פשוט הודעות לתקשורת על בקבוק תבערה שנזרק שם, ואבנים שנזרקו שם, ופה איזשהו סלע שדרדר על איזה מכונית, ואיזה אישה שחטפה אבן, אתה יודע, לשמשה, ורק נפצה השמשה, אז אף אחד לא מדבר על זה. הוא יודע שמתחת לפני השטח, גם ביהודה ושומרון, גם באזור הזה של מעל ים המלח, יש כל הזמן פעילות חבלנית. עכשיו, הסיבה שזה לא תופס, והסיבה שמכילים את זה כיהודים, פשוט מפחדים להגן על עצמם. האתוס הציוני זה שבאנו לפה למדינת ישראל כדי להגן על עצמנו. היום יהודים מפחדים להגן על עצמם.
כן, עוד פתחי, מה אתה אומר? דיברתי מספיק. לא, רק רציתי להגיד ש... רציתי רק להוסיף בקטנה על הציוץ הזה, ובכלל לידיעה שלדעתי יום או יומיים לא היה ביישוב רבשץ. זאת אומרת, גם הפקירו את הביטחון של ה... והעבריינים יודעים שאין רבשץ, כי הם התלוננו על... אנחנו חיים בתוך מערכון של מונטי פייתון, ואף אחד... כן, לא, אבל הסיפור האמיתי, לפי מה שהבנו, שהבדואים, אחרי שהוא ירה באוויר, הם הגיעו לשין גימל, והם אמרו לו, עכשיו תשלם לנו כסף על הכבשה שהרגת. למה זה הדבר האוטומט של בדואים להגיד ליהודים, עכשיו תביא לי כסף, כאילו, מה קורה להם, באמת? איזו כבשה? עבריינים שבאים, כאילו... הם באו כאילו בפרוטקשן עכשיו. כן. זה ברור. להעביר כדור, הם באו אליו, אתה הרגת לנו כבשה, תשלם כסף. יש איזה 1,200 שוטרים עכשיו שיש להם זמן, תעבירו ולרבשץ מחרים את הנשק, משטרת. השר לביטחון פנים, מר עומר בר לב, זה טרלול שאתה צריך לתקן, בסדר? תתעסק בזה בבקשה. נכון. תתקדמו, תודה. את דואגת לי? את דואגת לי? ישבתי איתך בחוץ בביטחון ואמרתי מה את עושה שם, אפילו לא הבנת מה דיברו. היו צריכים להסביר לך, הבאנו לך מתורגמן שהסביר לך מה אומרים. כל פעם מישהו אומר משפט, לא הבנתי. תגידי, מה, התחלת להבין? עכשיו בוועדת חוץ וביטחון, את מבינה? שאני אהיה רגוע, הבנת? אוקיי. יפה, עכשיו נעשה סימולציה, ובמקום מר השר אלי אבידר, נשים שם את השר דודי אמסלם, שאומר משהו כזה למישהי שם במליאה. מה את חושבת היה קורה, גברת גלבוע? לא ברור לך מה היה קורה? אלי אבידר, זה צריך להיות אלי פג'ורה אבידר. זה שמו. הבן אדם הזה, חוץ מיוגה בבלפור, לא עושה שום דבר. מובטל בטיטו, זה אלי אבידר. זה פשוט בושה. עכשיו, מה הקטע? שהוא לא מתבייש. עולה שם למעלה ומדבר, יורד על... ובוא, אני רוצה להגיד משהו על אורית סטרוק, כן? היא, ודרך אגב הוא גם דיבר לקארי, לחבר הכנסת קארי, הוא אומר לו, אתה אפס, אין לך מה להציע. גם קארי וגם אורית סטרוק, באמת שני חברי כנסת שקדנים, חרוצים, אני רואה את הוועדות כל הזמן, כל הזמן בוועדות לא מוותרים. מי אתה בכלל שתדבר עליה ככה? וסליחה, אתמול ציינו את היום האלימות נגד נשים בכנסת? מה קורה פה? איפה כל הנשים? זה הסיפור המרכזי, הכל פוזיציה. זה לא קשור רק לדודי אמסלם. איך לא קמה אישה אחת ואמרה לאלי אבידר, מהצד שלהם, בונה, תירגע וסתום את הפה. כי הכל פוזיציה פוליטית, זה הכל שקר, אבל... שקר! כמה שקר, אלוקים, איפה המשיח? אבל כשאומרים לי עידית סילמן, ילדה קטנה, כל הכותרות, כל העיתונים, כל המהדורות, ועוד דבר אני רוצה להגיד, גם בנושא הזה של ועדת חוץ וביטחון, אורית סטרוק, בעניין הזה של ביטחון, סביר להניח חוותה הרבה יותר ביטחון או חוסר ביטחון מאשר אלי אבידר, באזורים שצריכים הרבה יותר ביטחון מאשר אלי אבידר. המינימום זה לתת כבוד שאולי מניסיון החיים שלה, דברים שהיא ראתה בחיים, ובאזור שהיא גרה, היא קצת יכולה לתרום לנושאי ביטחון. תזכור מה היה אחרי חטיפת שלושת הנערים. הרי שלושת הנערים נחטפו ביום חמישי בלילה. בליל שבת, נפתלי בנט אז היה שר החינוך וחבר בקבינט הביטחוני. לא. הוא מקבל... לא. שר הכלכלה. שר הכלכלה, סליחה, וחבר הקבינט הביטחוני, הוא מקבל טלפון מאורית סטרוק, אישה שומרת שבת. אומרת לו, התקשרתי אליך, הלכתי לשאול רב, האם להתקשר אליך? חייבים עכשיו הלילה לכנס את הקבינט הביטחוני ולצאת לגל מעצרים. זה מה שימנע עכשיו את הסיפור הזה. כי אז פחתו על חטיפות. לעצור את משוחררי שליט, את משוחררי שליט, נכון. ומה היה פה ב-2009? אמרו על ציפי לבני, הימין השוביניסטי, לא חושב שיכולה להיות ראש ממשלה רק בגלל שהיא אישה. יאללה, יאללה. לא, תקשיב, אני אגיד לך מה הכי גרוע פה, בעיניי לפחות. זה העבודה שלך, בן אדם. לשאול שאלות אותם. לא יושבת שם בוועדה, אתם רוצים עוד כסף? קחו עוד כסף. היא יושבת שם בוועדה ואומרת להם, תסבירו לי מה זה, ומה זה, ומה זה. זה העבודה של חבר כנסת. אבל האיש הזה כבר לא עבד משהו כמו 4.5 שנים, כי אני לא זוכר מה עושים. אוקיי, בואו נתקדם בבקשה, תודה. קיבלתי סרטון, אני לא אספר את כולו, אני רק אספר לך שברקע, מה שנקרא, אני קראתי לו, הצילוי עם הרקע של הסברס, אתה בטוח מכיר אותו, ששם בעצם אמרת שהציונים באו, הכנופיות הציוניות באו וגירשו את כל הערבים והשאירו פה 10% אולי, קראת לנו כנופיות ציוניות. והיום אתה בא, לוקח את הכסף של הכנופיות הציוניות וחוזר לאותם אנשים שגירשו אותם ואומר להם, חבר'ה, ראיתם איך הסתלבטנו עליהם? פעם זרקו אותנו מפה. עכשיו, אז איך אגב, אמרת את זה בכלך, עכשיו אתה תגיד, לא הבנתם אותי, לא תרקמו נכון. כרגיל. הנושא השני שאני רוצה... לא חשוב, אחרי זה. דודי אמסלם מטיח במנסור עבאס
את הדברים שהוא אמר בסרטון. הראינו אותו פה אתמול על... אתם יכולים לראות אותו אם יש לכם אותו רק בוויז'ואל, שאנשים אולי ייזכרו. סרטון הקקטוסים. שסרטון הקקטוסים מהצבר מאחורה, שהוא אומר על הכנופיות הציוניות, שהקימו את המדינה הזאת אחרי שגירשו אותנו מפה וכל הדבר הזה. תגובתכם רבותיי על הדברים? זה לא רלוונטי מה מנסור אבס יגיד בערבית, בעברית, הכל בסדר. זו השורה התחתונה. ואנחנו דיברנו על זה אתמול. והדיבור הזה, ובמתק שפתיים... דודי אמסלם יכול להגיד, מנסור אבס יכול לזמר. זה לא משנה. הכל מהכסף יזרום. ומנסור אבס גם אומר, אני לא מוכן לדבר על זה עכשיו. אני לא אתייחס. הוא צודק, נגמר הסיפור. הוא אמר את זה גם כן שהמחבלים ברחו הרי מהכלא. אז הוא אמר, אני לא אתייחס. הוא אמר, לא התייחסתי אז, ואני לא אתייחס עכשיו. גם עכשיו. אבל אני לא רוצה לתת חטא לדודי אמסלם, שאני חושב שהיום הוא החק הכי חשוב במחנה האמוני, כי הוא מייצג גם כן את ישראל היהודית, האמונית, במובן האמוני. אתה רואה אותו מול הרפורמות של כהנא, עם אינטואיציות נכונות, בריאות, וגם כן במובן הביטחוני, מייצג אותנטי של העם. אני חושב באמת, שפו. וואלה. טוב, הנה מנסור והקקטוסים. אגב, והסוודר. כן. טוב, מצייץ? מצייץ. מצייץ. צד המגול. טוב, גם זה, אנחנו עוד לא טיפלנו, אז בואו נטפל בזה היום. יש הרבה מהלכים בעייתיים, אבל שום דבר כרגע לא חמור, אקוטי והרסני מבחינה אסטרטגית, כמו הכוונה המסתמנת של שר בגיבוי פסיבי של שקד וימינה, למנות 4 שופטי שמאל עד שמאל רדיקלי לעליון. שום דבר. זו בחייה לדורות, קורת מאבק ציבורי ארוך ומוצלח, שהביא לתמיכה ציבורית גורפת בתיקון המערכת. אנחנו מדברים פה על זה שהולכים להתמנות 4 שופטים לעליון, כן? עניין של שישפיע עשרות שנים קדימה על בית המשפט, על הציוויון של מדינת ישראל. והדיל במקרה הטוב יהיה שניים פרוגרסיביים, כאילו שמאלנים מה שנקרא בעברית, ושניים שמרנים מה שנקרא ימנים בשפת בלעז. כן, בבקשה. אל תעצור נשימתך, לא יהיה 2-2 אם אנחנו ככה מקבילים את זה. זה במקרה הטוב. לא יהיה, לא יקרה. לא יקרה, ובמקרה הטוב הזה זה הפסד ענק. מדובר בתוכנית ההתנתקות של סער, בנט ושקד מהבייס הימני. כל מי שימני ומבין שעל הבסיס הזה הם הקימו את הממשלה ואמרו, אנחנו, זה כל כך חשוב. הם אמרו, בנושאים הלאומיים יש רוב. כן, יש רוב של 70 מנדטים. בנושאים הלאומיים נשתף פעולה. שקד תנצח על בג"ץ. ובנט ינצח את חמאס, איך זה היה? מה זה היה? חמאס, כניעה, רפיסות, ולדעתי, הדבר הכי מדהים, זה פשוט לא כל כך אכפת להם, לדעתי כבר כאילו, הם חצו את הרוביקון בלרצות את הימין. עכשיו מילה את דן מרידור ל... כן, בגלל זה אני אומר, זה כל מיני סימנים קטנים שיגיעו בסוף, והשקט גם סביב הדילים שמתרחשים סביב הוועדה הזאת, מספרים את הסיפור כולו. יושב שם שמחה רוטמן, אנחנו ראיינו אותו ברדיו, אני בטוח שגם אתה, והוא עובד עצות, אין שום דיל. מה זה עובד עצות? לראות את הילד שקד עושה תרגילים פוליטיים ומסובבת את מי? את שמחה רוטמן. רגע. שלפני יומיים עבד איתה ביחד בפורום קהלת וכתב לחוקים, היום היא עושה עליו סיבובים פוליטיים כדי לסובב אותו ולסנדל אותו. תקשיב, הימני היחיד שנשאר שם בניסיון להגן על זה, אנחנו מראיינים אותו, הוא אומר באמת, אני לא יודע, אין שום התרחשות סביבי. וכשאתה לא יודע מי הפרייר בחדר, זה אתה הפרייר. אנשים, אנחנו מדברים בהבנה שהיא. אנשים ברחוב לא מבינים את המשמעות של קביעת השופטים של העליון. השורה התחתונה זה מי הריבון במדינת ישראל. מי קובע? היום אנחנו נמצאים במצב שלמרות שאנחנו הולכים לקלפי ובוחרים, לא הריבון זה הכנסת והממשלה. ברור. יש מה שנקרא שורה אחריהם, ואנשים לא מבינים שבסופו של דבר מוחקים את הבחירה החופשית שלהם. אגב, איתמר, אתה רוצה להגיד משהו בעניין או שנתקדם? אני לא מבין מה אתם מתפלאים. איילת שקד כבר הייתה שפחה חרופה שלהם בקדנציה הקודמת ומכרה את הכל כבר אז. עכשיו זה סתם הדובדבן על הקצפת. קדימה. טוב, מקדונלדס ישראל, הביגמק הראשון עם גבינה בקניון איילון אחרי תקופה בשבי. אני מבין שזה קשור לגבינה צהובה, מה שדיברת, שלא הייתה גבינה צהובה. כן, בדיוק, זה השבי. לא הייתה גבינה צהובה, ואז הם פרסמו שאחרי התקופה בשבי, שלא היה להם צ'יזבורגר בסניף, אז סוף סוף יש להם וזה. אני אומר לכם בדעתי, אני לא יודע אם כולם פה בשולחן אוכלים מה הם אוכלים, כל אחד אוכל משהו. אני אומר לכם שהתבלין שאני הכי אוהב זה התבלין של הכשרות. אותי באופן אישי זה דוחה, סליחה שאני אומר את זה, אותי באופן אישי זה נגד הכללים שלי, החוקים שלי בחיים, וזה מגעיל אותי שבמדינת היהודים הם מפרסמים שיצא מהשבי ועכשיו יש צ'יזבורגר.
אני רואה שאת, יש לך מה להגיד, גברתי. קודם כל, אני לא יודעת אם ראית, אבל התגובה הכי חזקה על הציוד שלך הייתה שלי, עם התמונה של ההמבורגר עם הגבינה הטבעוני. אבל יש פה אמת בפרסום. באמת נגמר השבי, אחרי שנים של כליאה והתעללות בבעלי חיים. זהו, זה המוצר. עכשיו, אני רוצה לומר משהו. מקדונלדס ישראל אמורים להיות מוחרמים כי המנכ״ל שלהם, הזכיין הישראלי, זה עמרי פדן, מי שהקים את שלום עכשיו, האיש המוסרי, כן, החברה שטובחת... הערכי. הערכי, החברה שטובחת בהכי הרבה בעלי חיים בעולם, ולא הסכים לפתוח... סניפים ביהודה ושומרון. אז אם זה גורם לך, מה שנקרא, לעזוב את הפרות בשקט, אני איתך נשמע. ואנחנו מחרימים את בן אנד ג'ריס. ואת יודעת מה? הנה אני אומר לך, אני הייתי אוכל בסניף שלהם ברמת, לא אגיד איפה, הייתי הולך לסניף כשר, אני לא אוכל. את עכשיו הזכרת לי שמחרימים את יהודה ושומרון, לא אוכל אצלם. גם בסניפים הכשרים שלהם, וגם על הצ'יזבורגר שלכם. אל תגיד ברמת, אפשר לחשוב שמדובר ברמת יבנה. כולם יודעים באיזה רמת אתה. בוא, אתה גר בסופר יהודה, בסדר. אני רק רוצה להגיד, אתה יודע איזה רעש עשינו. בן אנד ג'ריס, לא ימכרו בהתנחלויות, כל העם מתגייס, כל הצייצנים, כל זה. זה אחד שמצפצף על המדינה פה ועל, ועל 500 אלף איש ביהודה ושומרון, ולא פותח שם סניף בגלל הדעות האידיאולוגיות. אבל תראו מי הפך לקשר, ברבוניה, המסעדה המיתולוגית בתל אביב, שאתה מכירת שכן. וואו. לא הבר, המסעדה, זה צמוד, יש בר ויש מסעדה. אוקיי. הבר לצערי הרב נשאר לא קשר, אבל המסעדה... הופכת להיות קשרה, שזה אירוע קולינרי... אגב, כשמקדונלדס, זה מתמשך כמה ימים, כי אני לא עכשיו אלא אתכם בסיפור של השבי של הגבינה הצהובה, אבל הם העלו על זה פוסט לפני כמה ימים, מלא תל אביבים שם כאלה, פלופים כאלה, חשדו בהם שהם הופכים להיות קשרים, אז כתבו, אנחנו נחרים אתכם אם תהפכו להיות קשרים, וכל מיני כאלה, כשהם כתבו שהגבינה בשבי. השוער מהצמחונית בירושלים הפכה להיות קשרה, וזה אלה התגובות שהם קיבלו. גם אגדיר, שתתפו סניף אחד קשר. אנחנו נחרים אתכם כי יש לכם תעודת כשרות. יושב ראש ועדת לענייני דת, יולה מלינובסקי, היא הרי עושה רפורמה... היום ריאלתי אותה. כן? כן, שאלתי אותה אם היא אוכלת כשר, היא לא הסכימה להגיד לי. אתה יודע שאני לפני איזה שבוע צייצתי, מתי מתן כהנא מתחיל את הרפורמה בעשרת הדיברות? אז הנה, הם התחילו את הרפורמה בעשרת הדיברות. בואי, היא אומרת, אפשר לצמצם לעשר מצוות. יוליה, כתוב בעשרת הדיברות לשמור שבת. תתחילי בזה, בואי נתחיל, מצווה אחת, שבת, אוקיי? יאללה, רבותיי, גבירותיי, אני רוצה להודיע בחום שאנחנו יוצאים עכשיו ליאללה תקתק, קדימה. לפתחי טל. היום אנחנו מסיימים בעצם את ציונו של חג החסידות, י"ט בכסלו, החג שבו השתחרר האדמו"ר הזקן, בעל התניא, מייסד חסידות חב"ד מהכלא הרוסי, אבל לא רק הוא השתחרר מהכלא, אלא באמת היהדות קיבלה מתנה עצומה ביום הזה, את חג החסידות, שהאירה את העולם היהודי, את התורה, את המצוות, את הנפש, את הנשמה, את הלב, לימד אותנו איך לאהוב את השם באמת. על היום הזה נאמר שאור וחיות נפשנו ניתן לנו, לחיים לחיים. רוצים לראות איך תפרו לכם את ראש הממשלה של הימין? סרטון שמסתובב עם מיקי רוזנטל עכשיו ברשתות, שעבד בזמנו בידיעות אחרונות, מספר איך רבין היה מתקשר אליהם, כועס ונוזף ומבקש להתערב בכותרות, ועד זה הגיע עד לתקופת אוסלו. שאת אוסלו הם לא סיקרו נגד הפעולות של רבין, וללמדכם שכולם עשו את זה, כל הפוליטיקאים היו להם קשרים עם תקשורת, ככה זה עבד, עד שהגיע נתניהו, ועל משהו צריך להפיל אותו, אז עשו את זה תקדימי לגביו. הממשלה החליטה להפיל היום את החוק של חבר הכנסת מיקי זוהר, רף ענישה מינימלי למתעללים בבעלי חיים. רגע, שנייה. הפוליטיקה שלכם פשוט מגעילה אותי. ואני מודיעה לכם, בסיפור הזה של מתעללים בבעלי חיים, אין פה מקום לפוליטיקה. כולנו הזדעזענו כשראינו את אלן מוריסון, מכה את הכלב שלו, שצורח, כפות, ברגליים ובידיים. אתם לא תעבדו עלינו יותר, עשיתם את זה רק פעם אחת. אני אומרת לכם, בתור מי שיש לה תנועת שטח, אנחנו הולכים להגיע לבתים של כל אחד ואחת מכם, כי אנחנו נשמור על בעלי חיים. אתם שקרנים, ולא, ממש לא אכפת לכם, לא מבני אדם, ולא מבעלי חיים. מצטערת. דבר. נרגעת, לא סבבה, אני רוצה לראות שהיא בסדר. אני באתי לפרגן פה עכשיו לאריה דרעי, באמת. איזה גבר, לך, כנס בהם, אל תוריד את הראש שלך, יש הרבה אנשים מאחוריך, ויש לך הרבה יותר מנופים עליהם. איזה, באמת, עשו את עליו, גבר חבל על הזמן. אחלה, אחלה.
גבירותיי ורבותיי, תם הטקס בירושלים. תודה לאיתמר פליישמן, תודה לטל גלבוע, לברל קרומבי, לנועם פתחי. אני רוצה להגיד תודה לאודליה סיטבון, העורכת המקסימה שלנו, ליוחאי כהן, לישראל קפלושניק, כן? וכמובן לחגי סימן טוב, העורך שלנו, שהוא ממשיך איתנו. ויש עוד הרבה אנשים בכלל שעובדים בתוכנית ועשו אותה, וזה לא רק אנחנו פה באורות הזרקורים וכל אלה, כמו שאומרים. אז תודה לכל מי שעושה את זה. תודה לכם שם בבית שהייתם איתנו. תהיו איתנו ביום ראשון ב-8. הקונספט מתחלף. אנחנו היינו מ-9 עד 10, זה משתנה. אנחנו הולכים להיות מ-8 עד 9. אין יותר מהדורות חדשות. יש הפטריוטים ב-8. תהיו איתנו. אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. נתראה ביום ראשון ב-8. להתראות. אוהב, ינון.